שלום רב לכל התלמידים והמורים שצופים במדריך הזה. במדריך הזה נלמד להתקין את תוכנת Interactive Classroom. נחפש בגוגל Interactive Classroom, והתוצאה השלישית בגוגל זו Educational, אפשר לראות Education Labs. אוקיי, התוצאה הזו, Interactive Classroom, אנחנו נפתח אותה. זו תוכנה בעצם של מייקרוסופט שמשתלבת בתוכנות האופיס, בפאורפוינט ובוואנאוט. שימו לב שהיא רלוונטית לגרסאות אופיס 2007 ו-2010. רק בגרסאות הללו אפשר להשתמש בתוכנה הזו. נגלגל טיפה את העמוד למטה, ובמרכז כאן בצד ימין בצהוב אפשר לראות את Right Now. זה בעצם הלינק להורדה. אנחנו נשמור את הקובץ, נחכה שהקובץ ירד. בינתיים נסביר שהתוכנה הזאת בעצם מאפשרת להעביר במעין שידור ישיר את המצגת שמוצגת במחשב אחד להרבה מחשבים אחרים שנמצאים על אותה הרשת, ובעצם מאפשרת גם למורה וגם לתלמידים לראות את המצגת בשידור ישיר, וכאשר כל אחד יש לו עותק משלו ויכול לכתוב עליו מה שהוא רוצה. כאשר המורה כותב וזה מופיע במחשבים של התלמידים, וכאשר התלמיד כותב אז זה מופיע רק במחברת שלו, כמו המחברת האישית שלו. השידור של התוכנה מתבצע דרך תוכנת הפאורפוינט, והקליטה של השידור מתבצעת דרך תוכנת OneNote, שזה תוכנה שנמצאת בחבילת אופיס 2007 ו-2010. לאחר שהתוכנה סיימה לרדת אנחנו נפתח אותה ונתקין. מהלך ההתקנה הוא מאוד פשוט. קופצים על התחל להתחלת התקנה, יעלה לנו מסך ההתקנה שנראה כך. נלחץ על Next, אנחנו מקבלים את ההסכם רישיון, את התנאים של ההסכם. כאן אנחנו נבחר שאנחנו רוצים להתקין את הכל על המחשב שלנו, זו האופציה השנייה. שוב פעם אני אראה, זה היה כך, ואנחנו נבחר כאן בבחירה הראשית, נבחר להתקין את Entire Feature, אוקיי? על ה-hard drive שלנו, ונלחץ על Next ו-Install. Install זה בעצם ההתקנה של התוכנה, וברגע זה התוכנה מותקנת על המחשב שלנו. לאחר דקה או שתיים של התקנה, כל אחד תלוי במחשב שלו, אנחנו נקבל את ההודעות שהתוכנה סיימה להיות מותקנת על המחשב. נלחץ על Finish, ובעצם ברגע זה התוכנה מותקנת על המחשב. איך באמת נראה שהתוכנה מותקנת? אנחנו נלך נפתח את תוכנת הפאורפוינט ותוכנת ה-OneNote, אוקיי? אז נפתח את הפאורפוינט, וניתן לראות אחרי שאנחנו נפעיל את התוכנה, קודם כל כבר ניתן לראות עכשיו על המסך שהוא טוען את פאורפוינט 2010 טוען את ה-Interactive Classroom. ניתן לראות שבסוף הלשוניות, יש לנו פה את לשוניות קובץ, בית, תוספה וכולי. הלשונית האחרונה נוספה לנו לשונית אקדמיק. לשונית אקדמיק זו בעצם הלשונית שברגע שהיא נמצאת אצלנו בפאורפוינט, זה אומר בעצם שה-Interactive Classroom מותקן אצלנו במחשב. ניתן לראות את האופציות שהתוכנה מוסיפה. נפתח כרגע מתוכנת ה-OneNote, ונראה שגם כאן נוספה לנו לשונית אקדמיק מצד שמאל. אנחנו כרגע מסתכלים על OneNote, וניתן לראות באמת שנוספה לנו לשונית אקדמיק. שימו לב שההבדל בין לשונית אקדמיק בפאורפוינט, שהוא טיפה עם יותר הגדרות ואפשרויות,
לעומת ה-OneNote שיש רק אפשרות אחת של Join Session ו-Leave Session. שמה זה אומר בעצם? כאשר רוצים להתחיל שידור, המורה רוצה להתחיל שידור, הוא לוחץ פה על Start Session, אוקיי? יש לנו פה אפשרויות שהן לפני השידור, להוסיף כל מיני שאלונים וכולי. וכאשר אחרי שהמורה התחיל את השיעור, פתח את הסשן, את השיעור, אז התלמידים יכולים ללחוץ על Join Session ולהצטרף לשיעור. למשל, אני אראה כאן הדגמה של פתיחת שיעור. כאשר לוחצים Start Session, תוכנת PowerPoint נסגרת והיא נפתחת בגרסת ה-Interactive Classroom, כי בעצם זה מפסיק להיות מצגת PowerPoint רגילה ועובר הסבה לתוכנת Interactive Classroom. כפי שניתן לראות, יש לנו פה מעין מצגת שונה ממה שאנחנו מכירים בפאורפוינט. נעשה כאן Start, תתחיל בעצם את הסשן עכשיו. ועוד כמה רגעים השידור בעצם מתחיל והמצגת תעבור לכל מי שיצטרף לשיעור. ניתן לראות באמת שהאייקונים עכשיו הפכו להיות פעילים, אפשר לכתוב עם כל מיני צבעים, אפשר להוסיף סלייד חדש, שקופית חדשה, אפשר לבחור, אפשר למחוק כתיבת טקסט וכולי. אותו דבר לגבי OneNote, כאשר רוצים להצטרף לשיעור, אני כרגע הפסקתי את השידור, חזרה לנו התוכנת PowerPoint. כנ"ל לגבי OneNote, צריך פשוט רק ללחוץ על Join Session, שוב פעם ה-OneNote ייסגר ופתח בגרסה של קליטת שידור. כמובן שכאן הוא כרגע מחפש, ניתן לראות כאן שהוא מחפש עבור שיעורים, עבור סשנים שכרגע מתקיימים ברשת, אבל כמובן שהוא לא מוצא כלום כי אני כרגע ביטלתי את השידור שהיה לי מקודם. וברגע שמוצאים את השידור אז הוא מעלה לנו את זה כלשונית חדשה ב-OneNote. ככה גם ניתן לשמור את השיעור. אני מקווה שהשיעור הזה עזר לכם להבין קצת על Interactive Classroom. ניתן כמובן גם לצפות בו בסרטון. יש כאן עוד כל מיני הסברים על התוכנה, אפשר לקרוא ולהכיר את התוכנה טיפה יותר לעומק, את היכולות שלה. אני בטוח שאם תתנסו עם זה בכיתה, אתם תראו שיש לה יכולות מאוד משמעותיות שמאפשרות בעצם למידה סינכרונית עם התלמידים. אמנם שהיא חד כיוונית מכיוון המורה לכיוון התלמיד, אבל מאפשרת דברים שמצגת פשוטה ורגילה לא מאפשרת. אז תודה רבה לכם שצפיתם במדריך הזה, נתראה במדריכים הבאים.